ערב טוב לכם, אנחנו בתוכנית הכלכלית, שלום לכם, אני שמח שאתם איתנו. תראו, לפעמים ההבדל בין עסק קורס לעסק שורד ואפילו מסגשג, הוא ההבדל בין יזם מיואש ומדוכא ליזם אופטימי וחדור מטרה. לא תמיד, יש עסקים שקורסים ואין דרך להציל אותם, אבל יש גם עסקים שבהם ההבדל בין קריסה לסגשוג הוא המצב הנפשי של היזם. באותה מידה, לפעמים ההבדל בין שכיר למובטל הוא ההבדל בין מחפש עבודה אופטימי למחפש עבודה פסימי ומיואש. השבוע פורסמה כותרת, שיעור האבטלה זינק ל-22.7% קיצוני יותר מהתחזיות הפסימיות. זאת הכותרת, בסה, נכון? אבל הכותרת מדברת על תקופת הסגר, לא על עכשיו. ואת זה תגלו רק אם תקראו את האותיות הקטנות. הכותרת מתייחסת לבנק ישראל שצפה בין 17 ל-20% אבטלה בסוף שנה, והנה אנחנו כבר ב-22.7%, יותר גרוע מהתחזיות. אבל לא מספרים לכם שבנק ישראל מדבר על סוף שנה, אחרי שהמובטלים ואלה שבחלט יחזרו לעבוד, ולא על תקופת הסגר. בתכלס הרי, הסיכויים מצוינים שהמצב בפועל יהיה טוב הרבה יותר מהתחזיות של בנק ישראל. אז למה לרמות ולשקר? לפני שבוע, שבועיים צעקו כותרות אמצעי התקשורת שמצבנו רע מכל מדינות ה-OECD. האמת? היינו 0.1% פחות מממוצע ה-OECD. 0.1%! ממש בממוצע! אבל בכותרות אנחנו הכי גרועים. תגידו, אתם מבינים שאתם פוגעים בעסקים, בבעלי עסקים, בעובדים שלהם, אתם פוגעים במובטלים, אתם פוגעים בכל מי שחייב להיות אופטימי כדי לשרוד ולהצליח, כי אתם מזריקים לו תרעלת פסימיות מדי יום. אני לא יודע מה האינטרס שלכם. אם זה שנאת נתניהו והרצון להראות שהכל רע פה, או שפשוט ככה התרגלתם. אבל תפסיקו, בבקשה תפסיקו. אתם פוגעים במגזר העסקי, בכל מי שצריך אופטימיות כדי לצאת מזה ולהצליח. אל תהיו אופטימיים אם אתם לא רוצים, אנחנו נהיה, יש לנו גם אמונה. אבל לפחות תגידו את האמת, רק את האמת, ותפסיקו לפגוע במדינה הזאת. זאת בקשה גדולה מדי. זה הכל. זהו. עכשיו נחזור לענייננו, שלום לכם שוב. הייתי חייב להגיד את זה כי נורא מעצבנים אותי לתקשורת כל הזמן, פסימיות, פסימיות, ובסדר, תהיו פסימיים, אבל תפסיקו לשקר. ואנחנו עם מיכאל שראל, יושב ראש פורום, ראש פורום קהלת, ולשעבר הכלכלן הראשי באוצר. ערב טוב. ערב טוב, מיכאל, מה שלומך? בסדר גמור, תודה. תשמע, אתם בפורום קהלת, אתם צריך להגיד ימין כלכלי, והוצאתם, אתם מוצאים הרבה מאמרים בתקופה האחרונה. הגישה שלכם שונה אפילו מגישה של כלכלני ימין שאני מכיר, ובוא נתחיל אפילו בניר ברקת, שבא ואתה יודע, הוציא עבודה גדולה שקוראת לממשלה לעשות הכשרות מקצועיות, משרד האוצר מדבר על זה, כולם מדברים על זה, ואתם אומרים בעצם, במאמר שפרסמתם ממש עכשיו, שהכשרות מקצועיות זה לא נכון לעשות. כן, יש לנו בעיה חריפה מאוד של אבטלה. יש הרבה מאוד אנשים שפוטרו, שהוצאו לחל"ת, ויש גם אנשים חדשים שמצטרפים, צעירים, שמצטרפים לשוק העבודה, וזה ברור שהממשלה צריכה לעשות הרבה פעולות כדי שהאנשים האלה ייקלטו, שהם יהיו מועסקים ולא מובטלים. אז אין ספק שהממשלה צריכה לסייע בכך. השאלה היא כיצד לסייע בצורה הטובה ביותר ובעלות הנמוכה ביותר. אז יש בישראל בשנים האחרונות אהדה מאוד גדולה לרעיון של הכשרות מקצועיות. שומעים כל הזמן שישראל מוציאה יחסית מעט על הכשרות מקצועיות יחסית למדינות אחרות, וגם שזו דרך מאוד יעילה להחזיר מובטלים לעבודה. אז אנחנו בדקנו בפורום קהלת גם מבחינת הניסיון הבינלאומי בהכשרות מקצועיות, והתוצאה היא די מאכזבת. המדינות מוציאות הרבה מאוד כסף על הכשרות מקצועיות, והרבה פעמים זה לא תורם להשתלבות של המועסקים בשוק העבודה לאחר הכשרות, וגם כאשר הם מצליחים להשתלב בשוק העבודה, זה בדרך כלל על חשבון מובטלים אחרים. כלומר, זה לא שהם טובים יותר או שהם רכשו ידע, בהכשרות האלה פשוט הם באים למעסיק ואומרים, יש לי תעודה שסיימתי איזשהו קורס, למובטל אחר אין את התעודה הזאת, אז המעסיק מעדיף את המובטל הזה. ואז אנחנו רואים במדינות אירופה שהוציאו המון המון מיליארדי יורו בשנים האחרונות על הכשרות מקצועיות, שיעור האבטלה שם לא כל כך ירד, ודווקא בישראל שלא הוציאה כל כך הרבה,
שיעור האבטלה היה נמוך יותר, ושיעור ההשתתפות ושיעור התעסוקה בשוק העבודה היה גבוה יותר מאשר במדינות אחרות. אוקיי, אז אם לא הכשרות... חוץ מזה, הייתה גם ועדה, כן. הייתה גם ועדה שבדקה את הנושא של הכשרות המקצועיות בישראל, ועדה בראשות פרופסור אקשטיין, שסיימה את העבודה ממש לפני כמה חודשים. והמסקנה שלהם הייתה שדרושה רפורמה מקיפה בהכשרות המקצועיות בישראל, לפני שמגדילים את התקציבים, לפני שמרחיבים את הפעילות. Okay. היום רוצים להגדיל את זה מבלי לבצע את הרפורמה הזאת, ואנחנו מאוד חוששים שזה יהיה כסף שיבוזבז ולא יהיה אפקטיבי ולא יחזיר מובטלים לשוק העבודה. אז אם לא הכשרות מקצועיות, מה כן? אתה יודע, בוא נתחיל מזה שיש המון ביקורת על התוכנית הזאת של דמי אבטלה וחל"ת מובטחים עד יוני 2021, שזה גורם לאנשים לא לחפש עבודה. אתם שותפים לביקורת הזאת? החל"ת זה לא פתרון אופטימלי, אבל גם האלטרנטיבות שמציעים, כמו המודל הגרמני, זאת גם לא מדיניות טובה. כי מה שעושה המודל הגרמני, הוא מקבע את מקומות העבודה. הוא בעצם מסבסד לתקופה מסוימת את מקומות העבודה על מנת שימשיכו להעסיק את אותם מועסקים שהעסיקו קודם לכן. עכשיו, במיוחד במשבר כל כך ארוך וכל כך גדול כמו המשבר הנוכחי, זה לא רעיון כל כך טוב. כי לאחר שהמשבר הזה יסתיים, כנראה שנהיה בעולם שונה לחלוטין מזה שהיינו בו לפני כן. חלק מהענפים התקפצו וחלק מהענפים התרחבו, וחלק מהעסקים יפשטו רגל וחלק מהעסקים ירחיבו את הפעילות. אז לנסות לשמר את המצב הקודם זה לא יעיל. העסקים האלה לא הסתגלו לעולם שהיה אחרי הקורונה, וחלק גדול מהם יפשטו את הרגל ויפטרו אנשים אחרי שנצא מהמשבר. זה מה שקורה במודל הגרמני. יש הצעות יותר טובות. מה הפתרון שלכם לעניין התעסוקה? המודל שלנו מאוד פשוט. יש אמצעי אחד בדוק, ראוי, פשוט ליישום, מאוד מאוד אפקטיבי להגדלת מספר המועסקים ולמניעת פיטורים, זה הפחתת עלויות העסקה. אם מעסיק יצטרך לשלם פחות על העסקה של עובדים, הוא יפטר פחות עובדים ויעסיק יותר אנשים. על מה אתה מדבר בעצם? על הורדת שכר, ביטול שכר מינימום, או על הפחתת עלויות כמו עלויות מעסיקים, ביטוח לאומי מעסיקים וכל הדברים כן. האלה? אנחנו מדברים על דברים ספציפיים, כמו למשל הפרשות לפנסיה. הפרשות לפנסיה הם לא היו חובה בישראל לפני 10 שנים. לפני כ-10-11 שנים התחילו לחייב את המעסיקים להפריש לפנסיה, בפנסיית חובה. לפני כן זה לא היה. עכשיו, זה רעיון לא רע אולי, אפשר לשקול אותו, אבל בזמנים כל כך קשים, כשהאבטלה היא כל כך גבוהה וכשצעירים לא מצליחים להשתלב בשוק העבודה, ראוי לפחות באופן זמני לבטל את החובה הזאת. אותו דבר עם העלה האחרונה שהייתה בשכר המינימום. שכר המינימום עלה בצורה משמעותית בעשור האחרון. בגלל שהאבטלה הייתה נמוכה, בגלל כן. שלא הייתה לנו בעיה של תעסוקה. עכשיו יש לנו בעיה של תעסוקה, אז אפשר לפחות באופן זמני לבטל על העלאות האחרונות שהיו בשכר המינימום ולחזור למצב שהיה לפני כן. טוב, זה לפחות צעדים, באופן זמני. זה צעדים שיהיה קשה מאוד לפוליטיקאים לבצע, אבל בסדר, זו המלצה. אני גם מסכים איתה, לפחות לתקופה הזאת, ואחר כך להחזיר את זה, אבל אני לא חושב בינינו שזה יעבור את הפוליטיקאים. אבל בוא נשאר רגע בצד הכלכלי. יש לנו תקציב תמיכה בקורונה, אנחנו יודעים שרק חלק ממנו עבר. בנק ישראל העביר ביקורת על האוצר שהכסף לא עובר, רמז אולי, כמו ששר האוצר עצמו אמר בהתחלה, ש... מנפחים קצת את התקציבים, מנפחים קצת את הערכות של תמיכה בקורונה ומוציאים פחות. זה נכון? אתה היית גם הכלכלן הראשי של האוצר, אז בלי להיכנס לעניינים פרסונליים, איך זה קורה שבעצם התקציבים מאוד גבוהים, מה שיוצא זה הרבה פחות? למה ומה ראוי לעשות? כן, אני לא שמעתי לגמרי את השאלה האחרונה, אבל... אתה מדבר על רגולציה? לא, אני מדבר על זה שהאוצר קבע, נגיד ש85 או 84 מיליארד שקלים יצאו כתקציב תמיכה בקורונה. עד עכשיו יצאו נדמה לי 57 או 60 אחוזים בערך. חלק מהתקציבים לא יוצאים בכלל וכנראה גם לא יצאו, חלק אולי יצאו בהמשך. אבל יש איזשהו חוסר בהירות בנושא הזה ותחושה שתקציבים שצריכים לעבור לא עוברים. לא רק תחושה, גם ידיעה שתקציבים לא עוברים.
טוב, אנחנו חיים היום למעשה בלי תקציב מדינה, אז השינויים המרכזיים שנעשו בתחום ההוצאות בחודשים האחרונים, זה קביעה של עשרות מיליארדי שקלים לצורך תוכניות סיוע, כמו דמי אבטלה וסיוע לעסקים ופעולות אחרות של הגדלת התקציבים של משרד הבריאות, למשל, לצורך המלחמה במשבר הקורונה. גם המשבר הבריאותי וגם המשבר הכלכלי. עכשיו, כמובן שההוצאות האלה, הם תוקצבו תוך הנחות מסוימות לגבי העלויות שלהם. ומה שמסתבר בדיעבד, זה שרוב התוכניות האלה הוקצבו ביתר. כלומר, הסכומים שהוקצבו היו גדולים יותר מההוצאות שהוצאו בפועל. ואז נראה כאילו שנשארו עוד בדיוק עודפים, כי ההוצאות האלה הן עצומות והן הרבה מעבר לתכנון התקציבי, והגירעון היום כבר מאוד מאוד גבוה, וגם בשנה הקרובה הוא צפוי להישאר ברמה מאוד גבוהה. אז אנחנו חיים באוברדרפט, באוברדרפט כבד מאוד, וההחלטות שהיו היו להגדיל את האוברדרפט, בדיעבד הסתבר שלא היה צריך להגדיל אותו כל כך הרבה, כי לחלק מהשימושים, חלק מהתקציבים האלה, השימוש שלהם פחות ממה שתוכנן. כן. שמדברים על, מדברים גם על איזשהו תמריץ פוליטי, של משרד האוצר בעניין הזה, אני לא יודע אם הוא נכון, אבל ייתכן שיש בכך משהו, שיש בכך אמת. כן. מדברים על כך שאם משרד האוצר מתקצב תוכנית מסוימת, למשל ב-20 מיליארד שקלים, ובדיעבד הסתבר אחרי כמה חודשים שהיא עולה רק 15 מיליארד שקלים. אז מה שעושים זה לא שמפחיתים את הוצאות הממשלה ב-5 מיליארד שקלים, אלא מוצאים שימושים חדשים של 5 מיליארד השקלים שנותרו, והשימושים הנוספים האלה הם לא צריכים לעבור את כל התהליכים של אישור, של, כן. של, של, של איזון תקציבי. זה בעצם סוג של תרגיל, זה סוג של תרגיל להשיג כמה מיליארדים למה שנקרא לשימוש, לא לשימוש אישי, אבל לקביעה אישית מה יהיה השימוש הזה. זה כמו קופה קטנה כזאת, כמו קופה קטנה שניתן להשתמש בה. קופה קטנה של איזה 20-30 מיליארד שקלים, אבל אני רוצה... לסיים באיזושהי המלצה, יש לכם המון נקודות מאוד מעניינות, כי אתם באמת חושבים מאוד שונה ומקורי, אבל אחד הדברים שקבעת שלא צריך לעשות, זה לא להשוות את עצמנו כל הזמן למדינות אחרות, ואם אנחנו מדברים על פוליטיקאים, אז זה בדיוק מה שפוליטיקאים עושים כל הזמן. תראו את גרמניה, תראו את ארצות הברית, תראו כמה זה השקיע, תראו כמה זה נתן, ואנחנו ככה. אתם אומרים בעצם, חבר'ה, תרדו מזה, לא רלוונטי. נכון. כן, גם כל התקציבים האלה שמוצאים, זה לא כסף שיש אותו. לממשלה אין את הכסף הזה. הממשלה מחלקת הרבה מאוד תמיכות וסיוע לאנשים, לעסקים. אין לה את הכסף הזה, היא לוקחת הלוואות. כן. הלוואות שהממשלה לוקחת, היא משתמשת בהלוואות האלה על מנת לתת את הסיוע הזה לאזרחים. מי שיצטרך להחזיר את ההלוואות האלה בעתיד הם האזרחים. האזרחים יצטרכו לשלם חזרה את ההלוואות שהממשלה לוקחת על מנת לסייע. תגיד לי, בכל זאת שאלה, וממש בקצרה, נגמר לנו הזמן, אבל נורא מעניין אותי לשמוע מה דעתך בנושא הזה. אתה אומר שזה כסף זה לא כסף שלנו בעצם, זה כסף שאין לנו אותו, זה כסף שנצטרך להחזיר. ארצות הברית ב-2009 הדפיסה 80 מיליארד דולר כל חודש, וזרקה לשוק, וגם עכשיו היא מדפיסה, ולא הייתה אינפלציה, הייתה אולי אינפלציה במחירי המניות, לא הייתה אינפלציה בשוק האמיתי, ואולי כן אפשר להדפיס כסף, כי זה גם מה שעושים עכשיו. הנה, לא הייתה אינפלציה, ויצאנו מהמשבר של 2008, והכל היה בסדר. אולי כן אפשר לעשות את זה? ממש ברשותך בקצרה. אין פתרונות קסם. יש כל מיני אנשים שמציעים, למשל, שבנק ישראל ידפיס כסף, וכך יממן את הוצאות הממשלה, ואז יש כאילו פתרון פלא לזה שהגירעון גבוה, אפשר לממן אותו באמצעות הדפסת כסף של בנק ישראל. עכשיו, במידה רבה, הפתרון הזה כבר מיושם היום. הבנק ישראל למעשה החליט להדפיס כסף ולקנות אגרות חוב ממשלתיות, ועושה את זה בהיקפים לא קטנים. אבל הסכנה הגדולה בהצעות האלה, זה לא שבנק ישראל ידפיס כסף, בגלל השיקולים של המדיניות המוניטרית וקנה באמצעות הכסף הזה אגרות חוב ממשלתיות, אלא כן. ההצעות האלה מדברות על כך שהממשלה תחייב את בנק ישראל לעשות את זה. כן. ואז אנחנו חוזרים אוקיי. למצב שהיה בשנות ה-70 וה-80 של אינפלציה גבוהה שיוצאת משליטה ושל אובדן, כן. אובדן אמון בכסף.
כן. ובמערכת הפוליטית. דוקטור מיכאל שראל, ראש פורום קהלת לשעבר הכלכלן הראשי באוצר, תודה רבה לך על הרעיון הזה. תודה. תודה רבה. ואנחנו עוברים לאביר קארה, מיודענו, יושב ראש אני שולמן, איך זה בדיוק? כן, יושב ראש אני שולמן. מייסד אני שולמן. מייסד אני שולמן. מה שלומך? בסדר, מודאג. אתה יודע, כזה לפרקים, אבל אתה יודע, אנחנו מסתכלים על הממשלה, ואתה יודע, אני... למה אתה מודאג? מענקים אתם מקבלים, כסף יש, חוזרים לעבוד ביום ראשון, נראה שמסתדרים. לא בטוח שחוזרים לעבוד ביום ראשון, אבל זה גם לא כזה מטריד אם יחזרו ביום ראשון או לא. אנחנו רואים שהממשלה דוהרת לסגר שלישי, אפשר לעשות את זה גם בלי סגר שלישי. למה הממשלה דוהרת לסגר שלישי? אני יכול להגיד לך, ארז, ש... מבחינתנו, מה שהציבור רואה, והוא לומד את זה כל הזמן, זה שאין באמת איזושהי מדיניות אחראית שהממשלה מתעסקת איתה והיא מריצה אותה. אין לממשלה הזאת יעד לאומי של אפס נדבקים בקהילה, זאת אומרת שהיא לא רואה מצב שהיא תוכל להמשיך פה בלי סגרים כאלה ואחרים, אחי, גם אפס, בהמשך. אפס נדבקים זה להמשיך את הסגר עוד חודש, חודשיים, ואז יהיה לך אפס נדבקים. בשום פנים ואופן. אפס נדבקים, רגע, אתה יודע מה, הרמת אפס נדבקים זה לסגור את מסיבות הקורונה מוכתרות בבלפור. בלי סגר בכלל. ולסגור את כל הדברים האלה, דברים שאתם לא מדברים עליהם. אז אני יכול להגיד לך, אני יכול להגיד לך בלי סגר בכלל שאפשר לעשות את הדבר הזה. קודם כל בהצבת יעד לאומי, שיהיה יעד לאומי שכולם ידעו לאן הם הולכים. ואז אתה יודע, זה הרבה יותר קל. כמו בכל עסק. אם אתה בעסק שלך פותח עסק מחר בבוקר ואתה לא יודע לאן אתה הולך, אתה בבעיה. גם פה, מדינת ישראל צריכה שיהיה לה יעד לאומי. זה הדבר הראשון. אני חושב שצריך להעביר את כל הסמכויות לרשויות המקומיות, לתת לרשויות לטפל בדברים. אנחנו לא רוצים לראות עוד סגר נוסף. ואפשר לעשות את זה בלי עוד סגרים. אפשר. עשו את זה בטיוואן, עשו את זה בתאילנד, עשו את זה בסינגפור, גם פה אפשר. כל אלה עד עכשיו שאמרנו שהם לא נכנסו לסגר, הם נכנסים לסגר. לא, מה, טאיוואן נכנס לסגר? אני לא שומע. לא, אבל מדינות אירופה אמרנו שהם לא נכנסו לסגר והם נכנסו... אנחנו לא צריכים ללמוד. אנחנו לא צריכים ללמוד דווקא ממי שגרוע, אנחנו יכולים ללמוד גם ממי שעושה טוב. מה לעשות? מה הצעדים? זה קודם כל, זה בדבר הראשון. עכשיו בדבר השני, דברים שאנחנו רוצים לראות. הרי אנחנו דיברנו על זה לא מעט פעמים, וגם אתה מדבר על זה המון, ואני רואה שאתם מריצים פה הרבה מאוד כלכלה שאנחנו אוהבים, אנחנו מדברים את אותה כלכלה, אבל אנחנו רוצים לראות את הרפורמות האלה קורות, אנחנו רוצים לראות את הדברים האלה יוצאים לפועל, בטח ובטח שיש עכשיו בעיה, כל העצמאים וכל המסעדנים, אם אתה תשאל אותם מה הם מתלוננים, מה חסר להם עכשיו? אין עובדים. אין עובדים, מדיניות החלט, הנושא של החלט הזה עד יוני 2021 גמר את שוק העבודה, הוא גמר את שוק התעסוקה, אנשים לא רוצים לעבוד, הם לא יוצאים, הם לא מגיעים, אתה יוצא החוצה, אתה מחפש בתוך מסעדה שלך עובדים, אין. אנחנו חושבים שצריך לעשות עכשיו כמה צעדים שהם דרסטיים, כדי גם לראות צמיחה בהמשך, לא רק לראות שאנחנו, שיש עסקים שמקבלים מענקים, אגב, לא כל העסקים מקבלים מענקים, יש על המענקים רגולציות, יש על המענקים הרבה מאוד בירוקרטיות, יש הרבה מאוד חריגים, את כל החריגים האלה זה דברים שאנחנו צריכים לפתור. למשל, אם אתה נכנס ומסתכל על מענק עידוד תעסוקה, הממשלה הקצתה לזה 6 מיליארד שקלים, עד היום יצא רק מיליארד שקל. זה לא בגלל שהמדינה לא, זה בגלל שיש שם בירוקרטיה ורגולציה קשה. נתנו 60 ימים להוציא את הכסף לאנשים מיוני, אם התחלת להעסיק אדם ביוני, היה מענק עידוד תעסוקה. מי שיחזיר עובד, יזכה לקבל מענק על כל עובד כזה בחודש יוני. 60 שנה לא עשו שום דבר עם הרגולציה. בוא נגיד שב-12 שנה הראשונות בנו אותה, 60 שנה לא עשו שום דבר עם הרגולציה. עכשיו בשיא משבר הקורונה, אתה רוצה שתחיל לפתור בעיות רגולציה? בטח בשיא משבר הקורונה. תקשיב, שרי האוצר הכי טובים שהיו כאן, היו בשיא של משברים ענקיים. זה היה שמעון פרס, אחר כך היה ביבי נתניהו ב-2003, והיו במשברים. יש פה משבר ענק. זה בדיוק הזמן. הקורונה היא בול הזמן. לנקות הכל, אתה מנקה, אתה עושה עם אלכוהול ג'ל, ואתה מנקה, בוא ננקה את כל מה שדפוק פה. הממשלה רוצה להוריד עכשיו את שכר השרים והח"כים ולהקפיא בכלל את העלה של ינואר. כחול לבן לא מוכנים עד שהליכוד לא יצביעו איתם על מינוי של מנכ"ל משרד המשפטים שיושב בוועדה לבחירת שופטים. עזוב, אתה רוצה להוריד לי רגולציות? על מה אתה מדבר? הממשלה הזאת לא מתפקדת. צריך אולי ללכת לבחירות זמן שיתפנה את עצמה, תלך הביתה. אנחנו, לדעתי, אני חושב שאנחנו, גם ככה אנחנו לפני בחירות. עכשיו צריך ללכת לבחירות, צריך לצאת החוצה, שיבחרו אנשים חדשים, ח"כים חדשים, שתהיה לנו כנסת נורמלית וממשלה מתפקדת. זה מגיע לכל אזרח בישראל. 3 מערכות בחירות היו כאן. אין לנו ממשלה. לא מעכשיו, כבר שנתיים ומשהו. עכשיו, הדברים שאנחנו חושבים שצריך לעשות, זהו, תן לנו את השורות התחתונות. די מיידי, הדברים שאנחנו חושבים שצריך לעשות, זה פעם ראשונה ברגע שיוצאים מסגר לבטל את מדיניות החל"ת, ודווקא לתמרץ את מי שחוזר לעבודה, מי שמגיע לעבודה.
לעבודה וחוזר, תן לו כסף. אותו דבר לגבי מעסיקים, מעסיק קלט עובדים, תן להם. את לא רגוע עכשיו שהוא מדבר נכון, תכף נדבר על זה, כן. כן, את מסכימה עם כל מה שאני אומר? לא, כי יש הבעיה של העסקת עובדים, אבל בסדר. בדיוק, אז אני באתי לדי מוכן עם הנושא הזה, אבל יש ארבעה דברים שאנחנו פתחנו איתם מתחילת השנה, הרבה לפני הקורונה. אנחנו רוצים לייצר רשת ביטחון לעצמאים קבועה, שתהיה כאן כשעצמאי שרוצה, יוכל, אם רוצה, יוכל להוציא לעצמו תלוש, יוכל להפריש לעצמו את אותם הפרשות בדיוק שמפרשים, שיהיה לו כל התנאים שיש בדיוק לשכיר. זה אחד הדברים שאנחנו באנו איתם מההתחלה. חוק רשת ביטחון לעצמאים, חוק שוויון בנטל, שאנחנו רוצים להעביר עכשיו, יחד עם אוזי לנדאו, מי שראה בכנסת, אוזי רץ עם זה לקיצוצים בפנסיות התקציביות. לא יכול להיות שרק העצמאים ייסו בכל הנטל לבדם. הגיע הזמן שיהיה קיצוץ, ולהכיל, הגיע הזמן שגם יכילו את החלק של העובד, את החלק של המעביד על העובד בביטוח לאומי. זה חוק שאנחנו עם אוזי לנדאו, ואנחנו רוצים לקדם אותו כמה שיותר מהר. כמובן, עוד שתי רפורמות ענקיות, גם רפורמה בדיני עבודה, בשווי מס רכב. הגיע הזמן שעצמאי יקבל את השווי מס רכב שלו. מה עם תוכנית להגיע ראשונים למאדים? לא, כי אתם רוצים... אתה מכיר עצמאי? תן לי רגע, תקשיב. אני איתך בכל מה שאמרת, עזוב, אנחנו... אני איתך בכל מה שאמרת, אבל בוא תגיד לי דבר אחד פשוט, באמת. ארז. תן לי בשורה התחתונה דבר אחד שאתה יודע שהוא הכי, הכי דרמטי, שלא יביא אותנו לסגר שלישי, שבאמת, כי באמת, אתה רוצה פה המון דברים, ואני איתך כמעט בכולם, אולי אפילו בכולם, אבל, אתה יודע, תהיה ריאלי, אחי, אנחנו בממשלה שלא מתפקדת. הכי ריאלי שיכול להיות. תן לי משהו ריאלי שמונע מכן להגיע לסגר שלישי, ומשקם את העסקים בכמה שיותר מהירות, כמה שיותר מהר. להיות. זה קודם כל, שנעביר את זה למדיניות של צמיחה, זה הדבר הראשון, אבל הכי ריאלי שיכול להיות לא להשאיר אף אדם מאחור. יש שם ים אנשים מאחור, גם משרד הרווחה וגם משרדים אחרים, פשוט לא מתפקדים. ממשלה לא מתפקדת, אנחנו לא רוצים לראות אף בן אדם שנשאר מאחור, זה נראה לי הדבר הכי דחוף, יותר דחוף מהכל. וערב, אתה כתבת פה, תפסיקו לזרוע ייאוש, אז אנחנו רוצים הרבה מאוד תקווה, ולהביא את כל העצמאים למאדים, בטח, זה ה... יאללה. ואל תשתפו פעולה עם הדגלים השחורים, ותפגינו גם נגדם, כי הם מורסים לנו את רוב הדברים פה. את רוב הלכידות החברתית, זה הם מורסים, לדעתי לפחות. אנחנו מתעסקים במה אנחנו כן רוצים שיקרה, אתם מתעסקים בכלכלה, ואני מאוד מאוד אוהב את זה. תודה רבה לך, יושב ראש אני שולמן, תודה רבה. אנחנו עוברים אליכם, עורך דין אלישי בן יצחק. שלום לך, מהמכללה האקדמית... שערי מדע ומשפט. שערי מדע ומשפט. וגם אליי, חדר מילר מאופטיקנט, אופטומטריסטי, תכף נדבר איתך, כי זה קשור לאלישי. ואלישי, יש פסיקה של בית משפט, סוף סוף, אני דיברתי פה על זה הרבה בתוכניות שלי, וגם איתך נדמה לי, דיברתי לפני כמה חודשים, מה עושים במקרה של סגר, הסוחר לא רוצה לשלם כי הוא לא משתמש בחנות, המזכיר אומר תשלם לי, והמדינה לא עשתה עם זה כלום, והנה בא בית משפט, ומה הוא פוסק? כן, אז באמת צריכים להפריד כאן בין שני דברים מאוד מאוד מעניינים. בין שכירות מסחרית לבין שכירות פרטית לטובת מגורים. אנחנו מדברים על מסחרי עכשיו. כן, פסק הדין של בית המשפט המחוזי עוסק בשכירות מסחרית. ופסק הדין למעשה בא ואומר איזושהי אמירה מאוד מאוד ערכית וחשובה בהקשר הזה, שגם הסוחר וגם המזכיר בתקופת הקורונה צריכים להיכנס תחת הנטל. בית המשפט בבקשה... שמגיש בעל עסק לאולם אירועים, שבעקבות הקורונה לא יכול להפיק ולהקים אירועים, והוא גם לא יכול מן הסתם לשלם את דמי השכירות. המזכיר מבחינתו לא מוכן לקבל את המציאות הזאת, מגיש בקשה לסילוק מהנכס, ואת המשפט השלום פוסק, כפי שצריך לפסוק בסיטואציות יבשות כאלו, שהוא לא עומד בנטל, אז הוא צריך לשלם, לפנות את המושכר. ואז הוא מעלה למחוזי. כן, ואז הבעל עסק לא מקבל את הפסיקה, ורץ עם זה לבית המשפט המחוזי, ומגיש בקשת ערעור על ההחלטה, ובמקביל הוא מגיש בקשה לעיכוב ביצוע. שבה אומר לבית המשפט... בוא נקצר רגע את התהליכים המשפטיים, נגיע לעיקר. בית המשפט המחוזי אומר, בסדר, אני מבין שיש סיטואציה, הצדדים בתקופת הסגר הראשון, הסוחר ישלם 50%, ועד סוף הסגר הראשון כמובן הוא יחזור לשלם מחיר מלא. לקראת הסגר השני מגיע פעם נוספת אותו סוחר ואומר, אני נמצא באותה סיטואציה, ההיגיון שעמד בסגר הראשון רלוונטי גם לעכשיו, אני רוצה שתמשיך. כאן בית המשפט שוב פעם מבין את הרציונל ואת ההיגיון, אלא שהפעם הוא בא ואומר, זה לא יהיה 50%, יהיה 60% בתקופת הסגר, ולאחר שהסגר נגמר, כל חודש זה יתווסף לזה 10% עד שנגיע ל-100%. יפה. זאת אומרת, בית משפט קובע איזשהו מתווה כזה יפה, ואני ביקשתי גם מהדר לבוא, כי הדר בעצם
סוחרת חנות במרכז מסחרי, שהוא לא קניון שכל הרשתות באות ומנהלות מסע ומתן מול הנהלת הקניון עבור כולם, אבל הוא גם לא חנות רחוב. ואת בעצם היית אצלנו לפני גם כמה חודשים וסיפרת לנו שאיגדת בעצם את כל בעלי העסקים ביחד ופניתם ביחד לבעל הנכס ודרשתם לא לשלם שכירות בסגר. מה קרה? אז אצלנו בקניון קריית הממשלה, באמת יש הרבה חנויות פרטיות, יש גם את הרשתות הגדולות, אבל גם חנויות פרטיות. ובסגר הראשון ככה באנו לברר איפה אנחנו עומדים. מה הוא ענה לכם? בהתחלה רצו... אנחנו פה תכליתים כי אנחנו בלחץ של זמן. מה הוא ענה לכם? רצו תשלום מלא בהתחלה, ואז התאגדנו באמת כולנו ביחד, כתבנו מכתב והגשנו בקשה, ובאמת ביחד היה לנו כוח, והקניון הבין את זה, ושפו, באמת, הנהלת הקניון. אני חושבת שגם לטובתה, שבעצם שלא יהיה חנויות רפאים, הרי בסופו של דבר עסקים קורסים, כן. זה לא טוב לאף אחד. אז באו לקראתכם ואמרו, לא באו לקראתכם, אמרו בעצם לא משלמים שכירות בסגר. על הסגר הראשון. ואז אתם באים עכשיו עוד פעם בסגר השני ואומרים, רגע, אנחנו גם לא רוצים לשלם. נכון. ואז מה עונים לכם? אז כרגע אין ממש תשובות ברורות. לפי מה שאני ביררתי, כנראה ששאר החנויות באמת לא יצטרכו לשלם. אני, בגלל שאני עסק חיוני, אופטיקה, אז כן. כמובן שאנחנו עובדים פחות שעות, ושאנחנו... עובדים פחות שעות, פחות מחזור מחירות, הוצאות כאילו אותו דבר, פחות מחירות, אבל הנהלת הקניון לא באה לקראתכם. תגיד לי, אלישי, אני טענתי כל הזמן שהמדינה צריכה, לפחות בתקופת הקורונה, להתקין איזשהן תקנות קורונה, לעשות איזשהו מתווה. עכשיו, בית משפט מחוזי קבע איזשהו מתווה במקום המדינה, אבל זה עדיין לא העליון, זה לא הלכה פסוקה של העליון. זה יגרום להצפת בתי המשפט עכשיו עם כל מיני תביעות של סוחרים שלא רוצים לשלם ופתאום מבינים שיש להם פתח? ימים יגידו, יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, אבל אני לא שותף לדעה שהמדינה צריכה לחוקק את עצמה לדעת בגלל אירוע כזה או אחר. לא לחוקק את עצמה לדעת, אבל זה מקרה קיצון ואולי להתקין תקנות מיוחדות למקרה הזה, בלבד, שאנשים ידעו איך לנהוג. זה מקרה קיצון נכון, יחד עם זאת, גם בחקיקה הקיימת, יש עדיין את האפשרות לבוא ולמצוא פרצות ולמצוא פרשנויות, איך לצורך העניין, בנסיבות המיוחדות שזרות לנו עד כאן, אפשר למצוא פתרונות. אחד למשל הפתרונות האפשריים שיש, חוק החוזים, שהוא חולש על כל שיטת המשפט האזרחי, והוא למעשה מהווה איזשהו בסיס מאוד מאוד ראשוני, קובע שעמידה על חוזה בחוסר תום לב, הוא דבר שבית המשפט יכול לפסול אותו. זה שהחוזה אומר משהו... חוסר תום לב זה דבר כל כך סובייקטיבי שתדע. אתה גם משאיר את זה לבית המשפט, ואז מי שלא רוצה להגיע לבית משפט, האנשים הקטנים, אנשים שלא יגיעו ולא מתאים להם להגיע עכשיו ל... אז אנחנו מתווכחים על הפורמט, ואפשר לקחת אולי את המודל שעשה העניין של דמי... דמי תגמולים לתעסוקה. אנחנו נראה, כן, אנחנו חייבים לסיים. אנחנו נראה לאן זה יגיע. תשמע, בתי המשפט יוצפו, לא, אנחנו נראה לאן זה נגיע. הדר מילר, אופטיקנק, אלישי, עורך דין אלישי בן יצחק מהמכללה. מרכז האקדמי של שערי משפט, אביר קרא. תודה רבה לשלושתכם, אנחנו יוצאים לפרסומות, כבר חוזרים, תישארו איתנו. חזרנו אליכם, ואנחנו עם ברוך פיירשטיין, יועץ משכנתאות וחבר הוועדה המקצועית של התאחדות יועצי המשכנתאות. שלום רב ארז. אהלן, ברוך. תשמע, אני שומע כל מיני הפחדות, אתה יודע, שאנשים דחו משכנתאות, בסוף השנה, בסוף דצמבר, הדחייה הזאת נגמרת, צריכים לחזור לשלם את המשכנתאות, תהיה להם כסף, תהיה קריסה, איזה מאמר נורא פסימי בגלובס, ומצד שני, יש דעות אופטימיות. מה באמת קורה? בוא תספר לנו. אז קודם כל צריך קצת להרגיע, כי אנחנו רואים גם בנתונים שבנק ישראל נותן לנו, שהלחץ הנהירה שהייתה בתחילת הדרך להקפאות משכנתאות, נרגעו. זאת אומרת, בתחילת הדרך ראינו מצב של 25% מהתיקי משכנתאות שהוקפאו, היום, לפחות נכון לחודש ספטמבר, היינו בקושי ב-12%. רגע, רגע, שנייה. 25% מלוקחי המשכנתאות בסגר הראשון ביקשו להקפיא את ההחזרים. נכון. זה נתון דרמטי, זה המון. נכון, אבל היה לזה נסיבות קצת בעייתיות. כי נכנסנו לתקופה לא ידועה, אבל בנוסף לזה, הפרסום של הבנקים היה קצת מתה, אולי לא יודע אם הבנקים או כלי התקשורת, הייתה תחושה שזה בחינם.
שזה מתנה. הבנק נותן אפשרות וכמה חודשים לא לשלם. וואלה, איזה כיף, אנשים פשוט התקשרו ואמרו, יאללה, תקפיד את המשכנתא. ומה זה הייתה? מה הייתה הכותרת שהייתה מטעה? הכותרת הייתה, לא אמרו שזה עולה גם ריבית או... יפה, הבנק אמרו, הבנקים מאפשרים הקפאת משכנתא בחינם. הבחינם התייחס לעמלה. בשוק רגיל, באופן רגיל, מקפיאים משכנתא, משלמים עמלה. פה פתאום אין עמלה. נכון, הבנקים באו לקראת הלקוחות ואמרו, אין עמלה. וזה היה בחינם. ואנשים לא הבינו שבחינם גם עולה כסף. כי ריבית עדיין משלמים, וריבית שלא משלמים אותה, היא הופכת להיות קרן, וגם עליה משלמים ריבית. קוראים לזה ריבית דריבית. וזה אנשים לא הבינו. באמת נוצר מצב של נהירה. ולא רק זה, גם חישבו להם את הריבית לאורך כל התקופה הזאת על כל הסכום. בוודאי. כי הוא עדיין לא משלם. זה בעצם בהסתכלות האמיתית היא פשוט עמדת אשראי חדש. אם ההחזר החודשי שלי הוא 5,000 שקל בחודש ולא שילמתי אותו, העמידו לי אשראי חדש של 5,000 שקל בחודש. ובעצם זה הייתה הכותרת, ואנשים באמת רצו לעשות את זה. בשלב השני גם היה, באיזשהו שלב היה שיחה גם שלנו, של ההתאחדות, התאחדות יצאי משכנתאות, דיברנו עם נציגי בנק ישראל, אמרנו להם, חבר'ה, תשמעו, יש פה בעיה, אנשים לא מבינים, אנחנו צריכים להסביר ללקוחות שלנו מה המשמעות, אבל לא כולם באים אלינו, ולא כולם מודעים למשמעות. ובאמת ראינו, לקראת הגל השני, לקראת הפעם השנייה שבנק ישראל אפשר את ההקפאות משכנתא, פה כבר בנק ישראל יצא בהעברה ברורה, ובאמת הגדיר את זה כאשראי חדש, שימו לב, משלמים ריביות, ופה באמת אנחנו רואים הרגעה, רואים, הציבור לא רץ בהמוניו. כן, יש הרבה אנשים שעדיין עושים הקפאה, חלק עושים את זה באמת במצוקה כלכלית, כמו פיתורים וכאלה, כן. וחלק עושים את זה בשביל זמן להתארגן מחדש. רגע, בוא נדבר רגע באמת על, על הנושא, על המספרים. 25% לקחו בגל הראשון, בסגר הראשון, את הדחיית משכנתא הזאת, את האופציה הזאת. כמה חזרו לשלם מיד אחר כך? רובם חזרו לשלם, לדעתי נשאר כמו 10% שהעריכו, ולאט לאט עלה ל-12%, זה פלוס מינוס המספרים. ובסגר השני כמה לקחו עוד פעם את האופציה הזאת? זה כנראה אלה שנשארו. אני לא חושב שיש הרבה חדשים. זאת אומרת, אנחנו לא רואים עלייה גדולה במספרים. אנשים כבר הבינו שזה לא מתנה, ואין בה יותר מדי פתרונות. זאת אומרת, שוב, מי שחייב, חייב. כן, חד משמעי. אבל אין סיבה לרוץ לעשות את זה. מה אתם ממליצים ללקוחות שבאים אליכם ואומרים לכם, תשמע, אני במצוקה, יש שני מצבים, הרי אחד זה, אני במצוקה כלכלית, כרגע אני לא יכול לשלם מה לעשות, ויש מצב שני, תשמע, ברוך, תקשיב, אני יש לי משכנתא, המצב בעייתי, לא יודע, אולי צריך לשמור לאחר כך, אולי צריך עכשיו לחסוך, ולא לשלם למרות שאולי אני כן יכול. אז התשובה היא כזאת, קודם כל, אם יש מישהו בלחץ כלכלי, אוקיי? יש עדיין אפשרויות של לקחת הלוואות קטנות, הלוואות צרכניות קטנות, שלפעמים, גם אם הן טיפה יותר יקרות מהלוואת המשכנתא, ולתקופה קצרה, זאת אומרת, בשביל לסגור חור של 3-4 חודשים, לא מגדילים משכנתא. אוקיי? אין עניין כזה. אבל, כן יש אפשרות של באמת לעשות סוג של ריסטארט. אם בן אדם יש לו החזרים שחונקים אותו, עוד מהשוטף, עוד לפני הקורונה, ועכשיו באמת יש לו איזשהו מצוקה, וזה איזשהו הזדמנות לעשות סדר, כי בסך הכל אם הוא לא ישלם את המשכנתא, יהיה לו אולי קצת יותר כסף לשים בצד ולסגור הלוואות קטנות, יכול להיות שזה פתרון. זאת אומרת, אנחנו לא שוללים את הקפאת משכנתא, הקפאת משכנתא היא כלי, כמו שאר הכלים שבנק ישראל נתן לקורונה, והוא נתן כלים, ואנחנו רואים שהוא גם, יש פה אחריות, הם באמת באים למנוע את המשבר ולמנוע את הקטסטרופה, והכלי של ההקפאה הוא אחד הכלים, חד משמעי. אבל הוא לא כלי שצריך להתאבד עליו. צריך להשתמש בו בתבונה. בתור כלי אחרון או משהו כזה. עכשיו תגיד לי, בתקופה האחרונה יש עלייה, הבנתי, מאוד דרמטית של לקיחת משכנתאות בכלל. ממה זה נובע? אתה יודע, אנחנו רואים קורונה, אנשים אולי לא קונים דירות, שומרים את הכסף, לא יודעים מה יקרה, ופתאום אתה רואה משכנתאות יש, היה איזה שיא חדש, נדמה לי בספטמבר. נכון, חלק מהשיא הוא בהלוואות כל מטרה, שזה אחד הקלות שבנק ישראל נתן לשוק, שמאפשר לקחת הלוואות כל מטרה, מעל 50% מימון. יש לזה איזשהו השפעה שבסוף אנשים שעד היום היו חסומים מלקבל אשראי, כי יש להם כבר משכנתא, פתאום יכולים לקבל קצת אשראי. אבל אנחנו מניחים שעיקר העלייה נובע ממחיר למשתכן. מחיר למשתכן זה רוב העסקאות בשוק בשנתיים שלוש האחרונות, והם גם לוקחים משכנתאות ענקיות, בסכומים מטורפים. וביום יום אנחנו לא רואים את זה בבת אחת, כי רוב הרוכשים לוקחים את המשכנתא לאורך זמן. פה בגלל שיש עכשיו ריבית נמוכה, הרבה רוכשים מעדיפים לנצל את הריבית הנמוכה ולמשוך את כל הכסף כרגע, מאשר לחכות לעליית ריבית, ואז למשוך והם יפסידו. זאת אומרת, יש איזשהו היגיון בלמשוך עכשיו את הכסף. למשוך את הכסף זה אומר לקחת את המשכנתא. לקחת את המשכנתא בבת אחת. כן. זאת אומרת, אם רוכש יש לוקח משכנתא של מיליון כן. שקל בשביל לשלם על דירה, אם במחיר משתכן רגיל זה נפרס על פני שנתיים, כל 3 חודשים, תשלום של 10% פלוס מינוס, זה בשוק רגיל, כרגע יש הרבה רוכשים
שרצים ומושכים את כל הכסף בשביל להבטיח את הריבית שלהם. והריבית עכשיו נמוכה. כן. יש גם מחזור משכנתאות, משל כך משכנתה בריבית גבוהה, נכון. שווה לו למחזר היום? בוודאי, יש גם הרבה מחזורים, כי הריבית באמת נמוכה. הריבית היא יחסית בשפל, אפשר להגיד, שפל של הרבה שנים. אם בתחילת הקורונה היה לנו גל של עלייה קלה בריביות, בוא תגיד. בהמשך הדרך זה נרגע, והיום אנחנו נמצאים במקום שלפחות הריבית הממוצעת של בנק ישראל, אפשר לראות את זה בטבלאות, היא שפל שלא היה שנים. נכון. בוא תגיד לי עכשיו, אנשים שלקחו משכנתה ורוצים למחזר, מי כן כדאי לו לבדוק, מי לא, זה בא לפי באיזה שנים הוא לקח, או כמה המשכנתה ישנה, או מה גובה הריבית. אז כן, כמובן. למי כדאי לבדוק את המחזור, כי זה הרבה כסף בימים אלה. התשובה היא קצת די זה, כי יש שנים שהיו ריביות נמוכות, 2014, 2015 יחסית היו ריביות נמוכות, 2016 התחלנו התייקרות, ו-2017, 2018 היו שנים יקרות מאוד. זאת אומרת, מי שלקח משכנתה ב-2017, 2018, כנראה די בטוח שווה לו לרוץ לבנק ולמחזר את המשכנתה. אבל, ויש פה אבל חשוב מאוד, הכנסות מאוד גבוהים. כי 2017, 2018 הריבית הממוצעת הייתה גבוהה, ועכשיו אנחנו ריבית נמוכה, היחס של הכנס הוא מאוד מאוד גבוה, ולא רק זה, בגלל שזה די בתחילת המשכנתה, הכנס הוא עוד יותר גבוה. הכנסות יש להם כל מיני תהליכים שהם יורדים במהלך השנים, אבל בתחילת הדרך הם מאוד מאוד גבוהות. ואז בעצם, לפני שעושים את המחזור, גם זה משהו שצריך לבדוק. כי ראיתי כבר אנשים עם משכנתאות עם כנס של 100-150 אלף שקל. עכשיו, וואו. זה סכומים שגם... אבל אומרים להם את זה מראש, הם לוקחים את זה בחשבון. נכון, אבל עכשיו כשהם עושים מחזור ויורדים בריבית, אז נכון, לאורך זמן זה משתלם. זאת אומרת, החיסכון שלהם יהיה הרבה יותר. אבל צריך לשים לב לנקודת החיסכון. זאת אומרת, כשאנחנו בודקים מחזור משכנתה של לקוח, אנחנו צריכים להסתכל, לראות מה התחנה שבו הוא מתחיל להרוויח. אם הוא משלם כנס של 100 אלף שקל, ייקח לו 4-5 שנים לחסות את הפער הזה, ואם בטווח הזמן הזה הוא מוכר את הבית, אז הוא לא עשה כלום. אוקיי. ברוך, אנחנו רצינו לשמוע ממך עוד קצת המלצות. יכול להיות שנעשה את זה בעוד רעיון, כי אני יודע שיש לכם המלצות מאוד מעניינות לאנשים שלקחו משכנתאות. תם לנו הזמן, אבל אולי נעשה על זה עוד, נדבר עוד פעם כזה שווה. ברוך פיירשטיין, חבר הוועדה המקצועית של התאחדות יועצי המשכנתאות. תודה רבה לך. תשמעו, זה המון כסף, ובימים אלה שכולם חוסכים, אז שווה לבדוק את הדברים האלה. תודה, ברוך, ואנחנו תודה עוברים לך, לנושא שבו לוקחים משכנתאות אפילו בלי בית, נכון? שלום לכן, שלומית אורן, בוגרת תואר שני מסותביס בלונדון, נכון? ומנהלת קהילת אספני אומנות בישראל. נכון. ולילה חניג שמול, בשלה תואר שלישי באומנות בינתחומית, נכון? הגדרת אתכם בסדר? בשיקות. כל התארים. כן. נכון. ולילך שמול היא גם אשתו של ניר שמול, יועץ הנדלן האהוב שלנו שאתם רואים פה מדי פעם. נכון. כן. אהלן, שלום לכם. שלום. ואתם בעצם באות מתחום האומנות, ותשמעו, זה תחום שאנחנו לא מדברים עליו בדרך כלל, זה לא באג'נדה של האנשים, בטח לא היום בעולם הקורונה, היה לנו לפני איזה שבועיים, שלושה, דיברנו על דרי רחוב, על כל מיני כאלה, ואנחנו עוברים, ודיברנו על יחתות, אנחנו עוברים מאושר לעוני ומטורף. אז בואו נדבר קצת על אומנות. איך הקורונה משפיעה על עולם האומנות? אוקיי. אני חושבת, יש לזה כמה סוגים שונים של התמודדויות ושינויים ותמורות שבעצם מתרחשים בעולם האמנות. הדבר הראשון לדעתי הכי משמעותי זה שבאמת היום אין יותר את הגלריות הפיזיות, את התערוכות במוזיאונים, את האפשרות באמת לגשת לאמן ולרכוש ממנו את העבודה, ואנחנו עוברים בעצם למימד דיגיטלי, שהוא מאוד מאוד חדש לעולם האמנות המסורתי, השמרני, שבאמת עכשיו נדרשים לסגל לעצמם כלים דיגיטליים וקהילות דיגיטליות, כדי באמת להצליח למכור ולנהל את הקהילה שלהם. אני חושבת שזה אחד הדברים הראשונים הכי משמעותיים שמתרחשים היום. בהחלט. יש אפשר להעביר תמונות ופסלים וכל מיני דברים כאלה בתמונות, בדרך הרשת, זה נראה לי כאילו מוריד את הערך של יצירת האומנות. בוא נגיד ככה, אין ספק שאין תחליף למפגש בין אישי שבלתי אמצעי עם יצירת אומנות. ועדיין אפשר להגיד שכבר עשרות שנים אנשים קונים לפי JPEG, זאת אומרת איזה מיליונר סיני רוצה לקנות איזה פיקאסו, הוא לא נוסע לראות אותו בעין בלונדון, זה לא תמיד קורה. הרבה פעמים הוא משתמש באנשים אחרים, שיועצים לו, מעבירים לו את החומר. זה קרה לי גם כשרציתי לקנות פיקאסו, זאת אומרת, לא נסעתי לראות, התייעצתי עם אנשים, כי אני מכיר את התמונה. אבל
בואו נרד רגע מרמת ה... באופן טבעי, הרכישות של האונליין הם בסכומים נמוכים יותר. זה משהו ש... אבל תחשוב על זה שפעם לא קנינו שום דבר באונליין. גם נעליים רצית למשש ולמדוד אותם, והיום כולם קונים באונליין. מתרגלים גם באומנות. זה משהו שמתרגלים אליו, כן. ואיך מעבירים בכל זאת, שעושים כל מיני מכירות פומביות, איך מעבירים את ההתלהבות הזאת של ה... של הקונים, של רצפת המחירה, את המסע ומתן, אנחנו רואים בסרטים נכון. תמיד מסע ומתן ואנשים צועקים וכאלה, איך מעבירים את זה ברשת? זה בהחלט משהו שמאוד חסר, אבל לדעתי עכשיו זה עובר בעצם תמורה ועובר לשינוי אחר שהיום המתמודדים על היצירה יכולים באמת להתמודד מכל העולם, זה בעצם עובר להיות מחירה בינלאומית, ואנחנו מדברים כרגע על בתי המחירות, אבל הרבה יותר פשוט גם לדבר על העובדה שהקורונה הכניסה אותנו אל תוך הבית שלנו ולתוך הרצון שלנו לעצב מחדש את החללים, מה שגרם לנו גם לרכוש אמנות יותר פשוטה, יותר במחירים יותר זולים. אנשים שם אין להם כסף לאוכל, בסדר. יש, אבל... נכון. יש גם וגם, אנחנו מדברים על שניהם. צריך לדבר פה על שוק ההון, אז בכלל אנחנו אין בענייני כסף. תגידו לי, אנשים שאני בסוף לא קניתי פיקאסו בגלל שלא היה לי את ההתלהבות של רצפת המסחר. אבל תגידו לי רגע, בוא נדבר רגע על אותם אנשים, אני מכיר הרבה אנשים שמציירים, אנשים פרשו לפנסיה, נרשמו לחוג ציור, מציירים ציורים נורא יפים, כל הסלון שלהם, כל הבית שלהם מלא בציורים שלהם, אנשים, לא יודע, עושים פסלים וכאלה. כן. איך הם מגיעים, איך הם עוברים ממצב של... וואו, ציירתי הרבה דברים מאוד יפים, הם ממלאים לי את כל הקירות של הבית, אני מוכר, אני אומן, אני... רוצים את הציורים שלי, משלמים לי. אז אחד הדברים שאני ושלומית באמת זיהינו, אתה מדבר על אנשים שבאמת הם גמלאים והחליטו ליצור באיזשהו שלב, אבל הרבה לפני כן יש את בוגרי האקדמיה, אנשים שלמדו בבצלאל, בשנקר, בגופים שונים, במשך מספר שנים, איך לייצר אומנות, איך לעצב, אבל מגיעים לשוק החופשי ובאמת לא יודעים איך להתמודד עם תחרות, איך למכור את עצמם, איך לצאת מהסטודיו לעבר הלקוח. וזה אחד הדברים שאני ושלומית זיהינו, ולכן יצאנו באמת במיזם שהמטרה שלו היא להקנות כישורי ניהול ויזמות למעצבים ואומנים, לתת להם את יכולות. אבל בואו, כמו שלומית, תני לי כמה עצות לאותם אנשים, ובאמת, אתם מכירו לא מעט כאלה, ודווקא אולי בתקופת הקורונה הם כן רוצים למכור וזה, תני להם עצות עכשיו, איך הם מוכרים, מה, יוצאים לפייסבוק, לטוויטר, לאינסטגרם, ומתחילים לשים שם את היצירות? אלה הכלים, זאת אומרת, עולם שלנו היום נהיה הרבה יותר שטוח ויותר דמוקרטי. אל תגידי עולם שטוח, יש כאלה שמאמינים בזה. זאת אומרת שאם במיוחד בעולם האומנות יש את שומרי הסף של המוזיאונים והגלריות, האוצרים, הם עדיין קיימים, אבל נפתח ערוץ שהוא מקביל, שאנשים יכולים לייצר קהילה של אנשים שאוהבים את הדברים שהם עושים ושרוצים לרכוש אותם, וזה אפשר לעשות את זה דרך האינסטגרם, דרך פינטרסט, דרך פייסבוק. יש אנשים שעושים את זה בהצלחה רבה. עושים ומצליחים? כן. איך קובעים מחירים של כאלה דברים? זאת אומרת, אותו אחד שרוצה עכשיו לבוא ולמכור, איפה הוא יודע כמה ציורים שלו שווים? יגיד לך, אדון פור, היצע וביקוש. נכון. היצע וביקוש. זה יושב על היצע וביקוש, בדיוק. וגם ניסיון האומן, והיכולת שלו באמת לייצר איזשהו מיתוג מיוחד עבור עצמו, וערך אינדיבידואלי יותר מאומנים אחרים. אז באמת אנחנו מדברים על כל נושא של זיהוי של אותו האומן והיוצר, שהוא יכול בעצם לייצר איזשהו מיתוג חד ערכי עבור עצמו. ואז הקהילה מתחברת אליו ומעוניינת לרכוש ממנו וגם לחזור לרכוש שוב לאחר מכן. יפה, אז זה היה מרענן קצת. שלומית אורן ולילך חניק שמול, תודה רבה לשתיכם. תודה רבה לך. תודה רבה. והלוואי והאומנים שלנו גם יעשו מזה כסף. ואולי זה גם יעזור בתקופה הזאת קצת. אני אולי בכל זאת אקנה את הפיקאסו הזה. את הפיקאסו. לא יודע, עשיתם לי חשב. אבל הייתי צריך פה את הקטע של המשכנתא. כן, קודם המשכנתא ואז הפיקאסו. כן, ואנחנו עם אבי שגב, אפשר להוריד את המסכה. אהלן אבי. אהלן. מנכ"ל אביב שגב ניהול השקעות, נכון? נכון. תשמע, את יודע, יש פה איזה קטע מטורף, שדיברתי עם הרבה אנשים לפני הבחירות, ואמרו לי, תשמע, אם טראמפ ייבחר, השוק יעלה. אם ביידן ייבחר, השוק יעלה. אם יהיה איזשהו כאוס ומאבק משפטי ואי ודאות, את זה השוק לא אוהב, הוא ירד. יש כאוס, מאבק משפטי, אי ודאות, והשוק עולה. אנחנו לא יודעים כלום. מה קורה פה? תסביר. שאלה מצוינת, ארז.
זה נכון, היו סברות שאם טראמפ יעלה, השוק יעלה, ואם ביידן, כמו שציינת, גם השוק יעלה, אבל העניין הוא של מה שקרה כרגע, זה שבית הנבחרים יהיה כנראה שייך לביידן, והסנאט יהיה שייך לטראמפ. ומה שקורה כרגע זה שבעקבות הסנאט, שהוא הופך להיות החזק יותר היום, וכל ההחלטות והרפורמות שביידן דיבר עליהן, כמו למשל העלאת מיסים, כמו למשל רפורמות עם כל מיני חברות התרופות, כן. הוא דיבר גם על... הוא דיבר על העלאת מיסים גם חברות וגם מיסי עשירים, הוא דיבר על... $2 טריליון השקעה באנרגיה ירוקה, שאני בעד אנרגיה ירוקה, ו$2 טריליון היום זה קצת היה מין דיבור כזה שטראמפ יעלה את מניות הנאסדק והטכנולוגיה, וביידן יעלה את מניות האנרגיה, ומה שקרה אתמול, העליות אתמול, אם תשים לב, מתוך 11 סקטורים שיש לנו בשוק, 7 עלו, והשאר ירדו, וירדו חזק. לדוגמה, סקטור הבנקים, תעודת סל של מניות הבנקים, ירדה מעל 7%. אתמול, שים לב שהמדדי הנאסדק עלו ב-3.5%. אז יש שונות, השוק יודע לעשות את ההבחנה, השוק עושה את ההתאמות, כמו שאנחנו ראינו בתקופת הקורונה, ואיך שחברות כמו זום ועוד כל מיני חברות למיניהם עשו את ההתאמות, השוק יודע לעשות את ההתאמות שלו ולהמשיך קדימה. ולכן אנחנו רואים את השונות הזאת. זה נראה כפי שזה נראה שביידן ינצח, והשוק ימשיך לעלות למרות ביידן? מה שטוב לנו כמנהלי השקעות זה שביידן ניצח והיה צפוי שמניות הטכנולוגיה ירדו, ומה שקרה הסנאט הרפובליקנים, למעשה טראמפ ניצח, בדיוק. הם לא יוכלו לעשות את כל הרפורמות שהם תכננו לעשות, ולכן אנחנו נהנים מכל העולמות כרגע. סיכום תקופת טראמפ למרות הקורונה היה... היה טוב. הייתה תקופה מצוינת. אני הבאתי כמה שקפים שמציגים את ה... כן, אנחנו נראה אותם תכף. שמציגים את כל תקופת טראמפ, מדד הנאסדק, אנחנו רואים פה את השקפים. מדד ה-S&P, והבאת את היורוסטופ. אנחנו רואים את הירידה החדה של הקורונה, ואת ההתאוששות המהירה מאוד. בנאסדק הירידה פחות חדה, ההתאוששות בכלל מטורפת. נכון מאוד. כן. בסיכום, נראה לי ש... זאת אומרת, אנחנו מעריכים שאנחנו נהנה גם מחברות האנרגיה הירוקה, שביידן מאוד מאוד יתמרץ אותם, וגם מחברות הטכנולוגיה הטובות. אבל אתה אומר שגם פה בעצם הסנאט יעצור את ביידן, לא ייתן לו לעשות מה שהוא רוצה, אולי זה מה שמודד את השוק, אבל אתה יודע מה, יש משהו יותר מעניין. אני עשיתי בדיקה מ-1921, לקחתי את 100 השנה האחרונות, עשיתי את זה לפני הבחירות של טראמפ מול... קלינטון, וגיליתי דבר מדהים. בחצי שנה שאחרי בחירת נשיא דמוקרטי, השוק עלה בממוצע ב-12%. בחצי שנה שאחרי בחירת נשיא רפובליקני, הוא ירד בממוצע ב-2%. זה אמור להיות ההפך. נשיא רפובליקני, הרפובליקנים הם הקפיטליסטים, הדמוקרטים הם הסוציאליסטים, והשוק מתנהג הפוך. יכול להיות שגם שם האליטה היא דמוקרטית ו... את יודע, הם שמחים, יופי, ניצחנו וזה, הולכים, קונים מניות, תהיה פה איזה שלום עולמי או משהו? אני חושב שהסטטיסטיקה שאתה עשית, זאת אומרת, מה שקרה זה לא אומר מה שיקרה. הסטטיסטיקה שאתה עשית לגבי הרפובליקנים, נדמה לי שהייתה שם איזו מלחמת מפרץ שהשפיעה מאוד חזק על... לא, החריג היחיד בסטטיסטיקה הזאת היה כשקרטר נבחר, הנשיא הדמוקרטי היחיד שהשוק ירד אז, וזה בגלל האמברגו נפט על ארצות הברית, שהעלו את המחירים גם בארצות הברית וגם באירופה, והם סבלו כתוצאה מתמיכת ארצות הברית בישראל במלחמת יום כיפור. אבל חוץ מזה זה היה, אתה יודע, זה מחבר אותי אולי לקטע הראשון, צריך, ואני אסכם בזה, צריך להשקיע לטווח ארוך, כי אנחנו באמת לא יודעים, כמו שאנחנו אומרים, חשבנו שהשוק לא יהווה את ההיוודאות, השוק עולה, צריך להשקיע לטווח ארוך. נכון, אני לא מאמין בתזמון של שוק, אני מאמין ב... בהשקעה לטווח ארוך. בהשקעה לטווח ארוך. אבי סגב, מנכ״ל אביב סגב וניהול השקעות, תודה רבה לך. אנחנו סיימנו פה, אחרינו ריקלין פה באולפן, אף אחד לא יתקוף אותו, הוא לא בכיכר רבים, הוא פה באולפן. אנחנו נתראה בשבוע הבא, להתראות.